שלום רב, קוראים לי אייל נווה, אני פרופסור להיסטוריה בחוג להיסטוריה כללית באוניברסיטת תל אביב. תחום ההתמחות שלי הוא היסטוריה של ארצות הברית, וזה יהיה הקורס שאנחנו נלמד במהלך השנה. הקורס נקרא דמוקרטיה, ליברליזם וקפיטליזם בארצות הברית, מהקמתה ועד ימינו. אנחנו ניתן מבט היסטורי לתופעה הזאת שנקראת ארצות הברית של אמריקה. הקורס יתחיל בדיון היסטורי של הקמתה של ארצות הברית כארץ מקלט, כעולם חדש, שאנשים בורחים אליו, אנשים הולכים אליו, כדי להתחיל מחדש את החיים שלהם. וכארץ מקלט, ארצות הברית הגיעה להישגים לגמרי לא רעים, ועשתה גם עבירות וקשיים לאוכלוסיות אחרות, שגם על זה נדבר. בחלק הראשון נעסוק בחוקה האמריקנית, בעצמאות, בניתוק מבריטניה, בבעיות לא פתורות, כמו גירוש האינדיאנים והעבדות שנשתרה בדרום, וכמובן בצמיחה כלכלית. החלק הזה הסתיים בדיון במלחמת האזרחים הנוראה והעקובה מדם, שפיצלה את החברה הזאת סביב אירוע שלא יכול היה להיפטר בצורה פוליטית. אחרי מלחמת האזרחים, ארצות הברית משקמת את עצמה, ועולה על דרך של צמיחה כלכלית, גידול דמוגרפי, והתפתחויות פוליטיות וחברתיות מאוד חשובות. הדרך הזאת הובילה את ארצות הברית במהלך המאה ה-20 לכדי מעמד של מעצמת על, לא רק מההיבט הפוליטי והצבאי, אלא גם כהגמוניה חברתית ותרבותית ותקשורתית, דבר שקשור בקולנוע ובדברים אחרים. נעסוק בסוגיות כמו שנות ה-60, התנועה לזכויות האזרח, וייטנאם, השינויים שעוברים לארצות הברית בסוף המאה ה-20 ובתחילת המאה ה-21, ונסיים בשאלה, האם הגענו לסוף ההגמוניה האמריקנית, לקץ היותה של ארצות הברית למעצמת על, ולכך שהיא מפנה את הבמה למעצמות אחריות. לא שנוכל לענות על השאלות האלה, אלא שאנחנו נציג אותם במלוא מורכבותם, ונקבל תשובות שונות. אני מזמין אתכם לעסוק בקורס שהוא אמנם היסטורי, אבל דרך ההיסטוריה אנחנו לומדים הרבה מאוד להכיר את ההווה, להכיר את הקורה מסביבנו, וגם לקבל ממדים נוספים לאקטואליה שבארצות הברית עדיין מככבת ככוכב על גם בימים אלה. אני מזמין את כולכם לבוא, אשמח לראות אתכם בסמסטר השני. תודה ולהתראות.